בוקר טוב לכל התלמידים היקרים, מה שלומכם? איך אתם מרגישים? שמי חנה אבוחצירא, אני המורה שלכם היום לשיעור עברית. אני מאוד מאוד מקווה שאתם מרגישים בטוב ושאתם מוכנים ומזומנים לשיעור המשותף שלנו. אז על מה נלמד היום, ילדים יקרים? כמו שאתם רואים וכפי שאתם קוראים, היום בעקבות איתן, הילד הקטן, נצלול אל תוך עולם המשמעויות של שיר שמספר סיפור, ונלמד מה קרה במשחק העיוור. נתבונן בשיר מנקודת המבט של איתן ומנקודות המבט של הילדים האחרים. אז אני ממש מקווה שכולכם כבר מוכנים לשיעור, ואם לא, הנה לכם 30 שניות שתוכלו להתארגן לשיעור שלנו. מה עליכם להביא על מנת שתהיו מוכנים לשיעור? אז כפי שאתם רואים, ילדים יקרים, נא הצטיידו במחברת עברית, במכשירי כתיבה כדי שתוכלו לכתוב, וגם במחק כדי שיתאפשר לכם למחוק במידת הצורך 30 שניות להתארגן ולחזור. חזרנו, ילדים יקרים, אני מקווה שאתם גם מוכנים לשיעור שלנו. אנחנו ממשיכים. אנחנו נפתח את השיעור, ילדים, במשימה ראשונה, קצרצרה, משימה של התבוננות בתמונה. אתם רואים כרגע את התמונה על המסך שלפניכם. זהו איור, ציור, שצויר על ידי צייר. התבוננו בבקשה בתמונה. מה אתם רואים בה? מה מתואר בה? מה שאנחנו רואים כרגע בתמונה, ילדים, זהו הרובד הגלוי שמופיע לפנינו בתמונה. כל אחד מאיתנו רואה את התמונה, אבל ייתכן שכל אחד מאיתנו רואה משהו אחר. התמונה, ילדים יקרים, היא כמו טקסט. היא טקסט בפני עצמו. טקסט ללא מילים. מי מעניק את המילים לתמונה? אנחנו, המתבוננים בתמונה, מרכיבים לה ומצמידים לה מילים. מילים שהן מבטאות את האופן שבו אנחנו מפרשים אותה. אז בואו נתבונן יחד בתמונה וננסה להבין מה אנחנו רואים בה. אני, למשל, חנה, רואה בתמונה ילד. אגב, התמונה גם נקראת בשם ילד, כך נקרא הציור הזה שצייר אותו הצייר. אז אני רואה ילד בתמונה, ילד שהבעות הפנים שלו, כפי שאתם ודאי גם אתם רואים, הבעות הפנים שלו מוסתרות, אין לו תווי פנים. מדוע אין לו תווי פנים? יכול להיות שעולה מכאן איזושהי משמעות שהצייר ניסה לבטא בתמונה שהוא יצר, בציור שהוא יצר? ייתכן. התמונה, ילדים יקרים, גם מכילה בחובה מסרים מוצפנים, מסרים שנמצאים פנימה, שהם חבויים בה. אנחנו ננסה להבין מהו הרגש שבוקע מתוך התמונה. רגש, ילדים יקרים, כל אחד יכול לפרש כפי שהוא רואה לנכון. אבל מאיכן אנחנו לומדים על הרגש שבוקע מתוך התמונה, שעולה ומשודר מתוך התמונה? נשים לב למשל לצבעים שעוטפים את התמונה שלפנינו, לצבעי הרקע. שימו לב לצבעים של הרקע שבהם משתמש הצייר שצייר את התמונה. שאלו את עצמכם, האם אלו הם צבעים קודרים או שמא מדובר בצבעים שמחים? איזו הרגשה הצבעים של התמונה מעוררים בכם? התבוננו גם בצבעים שבהם משתמש הצייר כדי לתאר את הילד שמתואר בתמונה. מה מסמלים הצבעים הללו? איזה רגש הם מעוררים בנו? מדוע לדעתכם השתמש הצייר דווקא בצבעים אלו? איזה מסר הוא ניסה להעביר אלינו ואיזה רגש הוא ניסה לעורר בנו? נשים לב גם להבעות לשפת הגוף של אותו הילד שמתואר בתמונה. מה משדרות? מה משדרת שפת הגוף של אותו הילד? מה משדרת העובדה
נעדרו תווי הפנים של הילד מן האיור הזה, מן הציור הזה. אז בעקבות השאלה הזו, ילדים, איזה רגש עולה מתוך האיור שלפנינו, אנחנו הולכים ומתקרבים לנושא השיעור שלנו. הנה לנו משימה נוספת שאני מזמינה אתכם לבצע גם אותה, כדי לגלות ולפענח את הנושא של השיעור שלנו. נקרא יחד את המשימה. לפניכם, ילדים יקרים, קבוצת מילים. מדובר ב-10 מילים, כפי שאתם רואים כרגע על המסך. נקרא יחד את המילים בקול, תרגלו גם אתם בבקשה בבית קריאה קולית של המילים, ובסופו של דבר נסו להגיע לאיזושהי הכללה. נסו להגיע לכותרת שיכולה להתאים לקבוצת המילים הזו שקראתם. הכותרת, ילדים יקרים, היא המחנה המשותף, היא הקשר שמחבר בין כל המילים שנקרא אותם יחד עכשיו. אז המילים הן אלו: שמחה, בושה, געגוע, אהבה, עצב, התלהבות, קנאה ופחד. יש לנו כאן 10 מילים שיש איזשהו מחנה משותף שמחבר ביניהם. המחנה המשותף הזה עשוי להיות הכותרת של קבוצת המילים. לפניכם דקה אחת, נסו לחשוב על כותרת מתאימה למילים. חזרנו, ילדים. אני בטוחה שהתמודדתם עם המשימה הזו בצורה מוצלחת. אולי נעזרתם גם בבני משפחה שקרובים אליכם בעת הזו. אז לאיזו כותרת הגעתם? אני משערת, ילדים יקרים, שהכותרת שחשבתם עליה היא רגשות, משום שכל המילים הללו מבטאות רגש. אז מהו רגש, ילדים? רגש הוא תחושה פנימית. מדובר בחוויה שאנחנו חווים. ילדים, הרבה פעמים בספרות, בסיפורים שאנחנו קוראים, בשירים, הלב משמש איזשהו דימוי לרגש. הרבה פעמים, ילדים, הלב הוא מחסן, איזשהו מחסן לרגש, בסיפורים שאנחנו קוראים, בשירים שבהם אנחנו קוראים. ואם כבר הזכרנו את המושג לב, שהוא קשור למושג רגש, אז הנה לנו לפניכם, תוכלו גם אתם לקרוא, ביטויים שקשורים במושג, במילה לב. למשל, הביטוי לב רחב. ודאי שמעתם את הביטוי הזה בהזדמנויות מסוימות. מה משמעות הביטוי? לב רחב הוא מבטא אדיבות, נדיבות. אדם שהוא בעל לב רחב הוא אדם אדיב, או בן אדם נדיב, הוא נוהג בנדיבות. גם הביטוי לב אבן קשור במושג לב. הנה המילה לב מופיעה גם בו. מהו לב אבן? לב אבן הוא ביטוי שמבטא איזושהי קרירות, היעדר של רגש, חוסר רגש. גם הביטוי לב שבור, ילדים, זהו ביטוי שמבטא עצבות. אדם שנמצא בשברון לב, שליבו שבור, שפה יפה, איזה משלב לשוני גבוה וספרותי, הכוונה היא למצב של עצבות. אדם שליבו שבור, ייתכן שהוא נמצא במצב של עצבות. אומץ לב, מה מבטא הביטוי אומץ לב? מה הוא משקף? איזה רעיון? אז אדם שנוהג באומץ לב הוא אדם שניחן בגבורה, הוא נוהג בתעוזה. אומץ לב, גבל לב. ודאי שמעתם את הביטוי הזה באיזושהי הזדמנות. מה פירושו? מה משמעותו? גבל לב, ילדים, הוא אדם שליבו גבוה, כלומר אדם גאוותן. כן, כן. ונוגע ללב,
מה משמעות הביטוי נוגע ללב? אתם ודאי יודעים. נוגע ללב פירושו של דבר שזה דבר שקרוב אלינו, משפיע עלינו, מרגש אותנו. כשיש דבר מה שמרגש אתכם, תוכלו לומר עליו שהוא נוגע ללבכם, נוגע ללב. ילדים, אנחנו הולכים ומתקרבים לקראת השיר העיקרי שבו נעסוק בשיעור שלנו. אז ודאי כבר אתם משערים מהו נושא השיעור שלנו. נושא השיעור שלנו הוא רגשות. אנחנו היום נדבר על רגשות ונלמד על רגשות דרך שיר מיוחד שאותו אנחנו נקרא ונלמד יחד בהמשך. אבל לפני כן, ודאי ראוי להקדיש מקום של כבוד ליוצרת השיר שאותו אנחנו תכף נקרא. ילדים, לכל שיר יש אבא או אמא, משורר או משוררת שכתבו אותו, כמו שלכל סיפור יש אבא או אמא, סופר או סופרת שכתבו אותו. עולם הטקסט יש לו יוצרים שהולידו את הטקסטים השונים, הולידו במרכאות כפולות כמטאפורה. אנחנו היום נקרא שיר שאותו כתבה המשוררת דליה רביקוביץ'. מי מכם שמע על המשוררת דליה רביקוביץ'? אם לא שמעתם עליה, אז הנה לנו כמה מילים שמתארים את אישיותה ואת פועלה של דליה רביקוביץ' המשוררת. ילדים, דליה רביקוביץ' היא משוררת ישראלית, כפי שאתם קוראים כרגע על המסך. היא לא בין החיים. היא נולדה בארץ ברמת גן בשנת 1936, אבל היא הלכה לעולמה באוגוסט 2005, כלומר היא נפטרה בשנת 2005. דליה רביקוביץ' כתבה קובץ סיפורים קצרים וכמה ספרי ילדים, אך עיקר עבודתה היא כתיבת שירה. דליה רביקוביץ' היא משוררת. דליה רביקוביץ' ילדים היא גם קלת פרס ביאליק וקלת פרס ישראל לשירה. אז מדובר במשוררת מאוד מאוד אהודה ומאוד משמעותית שאחראית על הפקה ועל יצירה של הרבה מאוד שירים שאת חלקם אולי אתם מכירים ואת חלקם לא. בשיעור הקרוב ילדים, תכף ממש, אנחנו נקרא שיר שכתבה דליה רביקוביץ' ונעמיק בעולם הרגש שעולה מתוך השיר וברגשות שהוא מעורר בנו. ילדים, רגע לפני שאנחנו נחשפים אל השיר ורגע לפני שהוא מוצג על המסך שלפניכם, הנה לנו כמה הנחיות שקשורות בקריאת שיר. אני מבקשת מכל אחד ואחת מכם לנצל את ההזדמנות הזו ולתרגל קריאה קולית של טקסט, קריאה קולית של שיר. למה אנחנו צריכים לשים לב כאשר אנחנו קוראים שיר? אז ודאי אתם יודעים, ודאי למדתם בכיתה, שכאשר אנו קוראים טקסט או בלבטח שיר, עלינו לשים לב לשטף הקריאה. עלינו לשים לב באופן מאוד מאוד מיוחד לניקוד המילים. לניקוד יש משמעות. הניקוד מסייע לנו לקרוא את המילים בצורה מדויקת יותר. ועלינו ודאי לשים לב לסימני הפיסוק. מדוע? מה המשמעות שיש לסימני הפיסוק בקריאת שיר? אז ילדים, כמו שאתם ודאי יודעים, לכל שיר יש מנגינה משלו. מכל שיר בוקעת איזושהי מנגינה משלו, לכל שיר יש רגש משלו. סימני הפיסוק מסייעים לנו להבין את המנגינה שעולה מתוך השורות, להבין את המנגינה שבוקעת מתוך המילים. סימני הפיסוק, ילדים, מסייעים לנו לקרוא את השיר ברגש. אנחנו כעת נראה את השיר, תכף הוא יופיע לפניכם על המסך, תוכלו לראות את המילים, ואתם זוכרים? להתנסות בקריאה קולית, וגם לנסות להרגיש את הרגש שעולה מתוך המילים ומתוך התיאורים של השיר שאותו אנחנו נקרא. הנה לנו השיר, אתם רואים את כולו על המסך שלפניכם. תוכלו לקרוא יחד איתי את השיר בבית ולתרגל קריאה קולית. אנחנו מתחילים. איתן, דליה רביקוביץ'. הילדים הגדולים היכו את איתן, וזה לא הוגן בהחלט, כי איתן הוא עדיין ילד קטן, והם כבר לומדים א' ב', והוא לא עשה שום רעה לחבר, רק עמד בפינה לא הרחק. וכשהם שיחקו במשחק העיוור, הוא גם כן ביקש לשחק. איתן לא ידע את כל הכללים, ועצם רק עין אחת,
אבל הם, הילדים, הילדים הגדולים, הרגישו בזאת מיד. הם אמרו לו רמאי, וקראו לו שקרן, וציוו שמיד יסתלק. אך איתן באמת הוא רק ילד קטן, שרצה מאוד לשחק. איתן הקטן עומד ושותק, עכשיו הוא עומד מן הצד. הילדים לא קראו לו יותר לשחק, והשאירו אותו לבד. יש לו בבית כדור ובלון, וגם מכונית מהירה. אך עומד הוא עצוב ומביט בחלון, כי קשה לשחק בלי חברה. מחר הוא יקום וילך אל הגן, זה הגן הנמצא מול ביתו. שם הוא ימצא לו חבר נאמן שאפשר לשחק איתו. הילדים הגדולים היכו את איתן, אבל הם מתחרטים כעת. כי איתן הוא קטן והולך לגן, והם כבר באלף או בית. ילדים יקרים, קראנו את השיר, אני מקווה ואני גם בטוחה שתרגלתם קריאה קולית בבית. ודאי שמעתם גם אתם את המנגינה שעולה מתוך התיאורים של השיר. ודאי התעוררו גם בכם רגשות שונים בעקבות קריאת השיר. כי זוהי אחת ממטרות הספרות. אחת ממטרות השיר היא לעורר בנו הקוראים רגשות כלשהם. ילדים, יש כאלו שטוענים, שאומרים, שהשיר שאותו קראנו עכשיו, איתן, מאת דליה רביקוביץ', הוא בעצם סיפור. זהו שיר סיפור. מדוע לדעתכם הם אומרים את זה? ודאי שמתם לב שכאשר קראנו את השיר, אנחנו קראנו למעשה סיפור. סיפור שמתאר מקרה כלשהו שקרה לאיתן, והיו מעורבות בו דמויות שונות. איתן והילדים הגדולים, שהיו חלק מן המקרה המרכזי שמתואר בשיר. אז למעשה ילדים זה נכון, אנחנו קראנו שיר שמתאר סיפור, יש שיר שהוא סיפור בעצם, רק שהוא כתוב בצורת שיר. יש בו חריזה, הוא מתואר באמצעות שורות קצרות, אלו הם חלק מן המאפיינים של שיר. אבל השיר הזה ילדים, ודאי שמתם לב, מתאר סיפור. סיפור שקשור לאיתן ולילדים הגדולים. כמו בכל סיפור, גם בשיר שקראנו, שיר הסיפור, יש מאפיינים שקשורים לעולם הסיפור. יש בו דמויות. איתן והילדים הגדולים. יש בו תיאור של זמן. למשל, אנחנו יודעים מתוך השיר שאיתן הוא ילד קטן שלומד בגן, והילדים הם ילדים גדולים שכבר למדו א' בית. כלומר, אנחנו יכולים לשער מהי נקודת הזמן, למשל, שאיתן חווה את המקרה המרכזי שמתואר בשיר, כאשר הוא היה ילד קטן. ילדים, בשיר שקראנו מתוארת גם בעיה. בדרך כלל בסיפור יש בעיה שדורשת פתרון. גם בשיר שקראנו מתוארת בעיה. אתם ודאי הבחנתם בבעיה הזו, עוד מעט אנחנו גם נדבר עליה ונדון בה. אז השיר ילדים שקראנו הוא למעשה איזשהו סוג של שיר סיפור. אתם ודאי שמתם לב ילדים לנקודת החיכוך, נקודת הבעיה, השבר שמתוארת בשיר שקראנו. מה הייתה נקודת החיכוך, נקודת הבעיה, נקודת העימות בין הילדים הגדולים לבין איתן, הילד הקטן? מה הייתה הבעיה? הנה לנו הבעיה, הבעיה מסומנת כרגע לפניכם, במסגרת השיר שאותו קראנו, אתם יכולים לראות את הקטע המסומן שמבליט בעצם את המקום שמתואר בשיר, שמתאר את נקודת החיכוך בין איתן לבין הילדים. נקרא את הקטע הזה ילדים, קראו גם אתם בקול. איתן לא ידע את כל הכללים ועצם רק עין אחת. אבל הם, הילדים, הילדים הגדולים, הרגישו בזאת מיד. הנה לנו נקודת החיכוך בין איתן לבין הילדים הגדולים. ודאי אתם יודעים שלכל משחק יש כללים. הבעיה, שכמו שכתוב בשיר, שאיתן לא ידע את כל הכללים, והוא עצם רק עין אחת. מכאן אנחנו יכולים להסיק ולהבין שכנראה כללי המשחק הם שיש לעצום את שתי העיניים. אבל איתן עצם רק עין אחת, ולכן הילדים הגדולים חשבו שהוא מרמה.
ואז הם כינו אותו בשמות גנאי, כמו רמאי ושקרן, וגרשו אותו מן המשחק, ולא אפשרו לו להמשיך ולשחק איתם. אז הנה לנו נקודת החיכוך, נקודת העימות, זאת הבעיה שמתוארת בשיר. הבעיה היא שהילדים הגדולים חשבו שאיתן לא הקפיד על כל הכללים, אבל האם הוא ידע את הכללים כולם? ודאי סביר להניח שהוא לא ידע את הכללים, וזה גם כתוב לנו באופן מפורש בשיר. איתן לא ידע את כל הכללים, ולכן הוא לא נהג על פי הכללים הדרושים במשחק. ילדים, נצלול אל תוך משמעויות שעולות מתוך המילים שמתוארות בשיר. תלמידים יקרים, השיר הוא הזמנה לפרשנות. כל שיר, כל יצירה ספרותית שנכתבת, פותחת לנו חלון כדי שנפרש אותה. היא מזמינה אותנו להעמיק במשמעויות של המילים ולפרש את המילים כמו שאנחנו רואים לנכון. אז השיר, ילדים, הוא בעצם קריאה להזמנה לפרשנות. נסו גם אתם לפרש את המילים כפי שאתם הבנתם אותן. הנה לנו אפשרות אחת כדי שנתנסה בפרשנות של השיר. מה דעתכם למשל, ילדים, על הבית הראשון? בבית הראשון כתוב כך: הילדים הגדולים היכו את איתן, וזה לא הוגן בהחלט, כי איתן הוא עדיין ילד קטן, והם כבר לומדים א' בית. בבית הזה, ילדים, המספר או המספרת שמתארים לנו מה קרה במקרה בין הילדים הגדולים לבין איתן, הם מספרים לנו שזה לא הוגן שהילדים הגדולים היכו את איתן. ולמה זה לא הוגן? בגלל שאיתן הוא עדיין ילד קטן, והם כבר ילדים גדולים יותר, הם לומדים א' בית. ילדים יקרים, מה דעתכם? האם זה לא הוגן להכות ילד רק בגלל שהוא ילד קטן? כאן המספר אומר לנו שזה לא הוגן להכות את אותו הילד, את איתן, בגלל שהוא ילד קטן. אבל האם, אם הוא היה ילד גדול, אז האם זה כן היה הוגן להכות אותו? נשאלת השאלה, האם יש הצדקה להכאה, למכות? כולנו יודעים שלא. אז מה דעתנו על מה שמתואר בבית הזה שלפנינו? הנה ניסיון ראשון, ילדים, לפרש את מה שכתוב בטקסט. לקיים דיאלוג עם המילים שמתוארות בשיר. נסו גם אתם לדבר, במרכאות, לנהל דיאלוג עם מה שאתם קוראים בשיר. הנה לנו תחנה נוספת, ילדים, בשיר, שנוכל להמשיך ולנהל דיאלוג עם המילים שאותן אנחנו קוראים, ולהמשיך לפרש את השיר מנקודת המבט שלנו. אני רוצה להזמין אתכם לשם של המשחק. ודאי שמתם לב, ילדים יקרים, שהמשחק נקרא בשם משחק העיוור. האם גם אתם משחקים במשחק הזה? מה משמעות המשחק הזה? מעניין מאוד. אבל האם אתם מכנים גם אתם את המשחק הזה? כך, משחק העיוור. נכון שכך אנחנו מכנים משחקים? אז כך גם קראתי את השם של המשחק. אם קראתם אתם משחק העיוור, זה בסדר גמור. אני פירשתי את המילים הללו כך. כלומר, אמרתי לעצמי שכך יש לקרוא את המילים. משחק העיוור. זה נשמע הרבה יותר משחקי, נכון? אז למה לדעתכם בחרה המשוררת או בחרה המספרת לספר לנו על שם המשחק? היא טרחה כל כך לומר לנו שמדובר לא בסתם משחק, אלא במשחק שיש לו שם, והשם שלו הוא העיוור. האם לשם יש משמעות? האם ייתכן, ילדים, שהילדים היו בעצם עיוורים לבדידות של איתן, ולכן נקרא המשחק בשם הזה משחק העיוור? האם ייתכן שהילדים הגדולים היו עיוורים לדרך שבה הם התנהגו כלפי איתן? האם ייתכן שלמשחק העיוור יש משמעות נוספת, משמעות שקשורה בעיוורון, עיוורון של הילדים, שבעצם אפיין את הילדים שהתנהגו בצורה מסוימת כלפי איתן? אולי למשחק העיוור יש משמעות נוספת, עמוקה יותר? שאלה למחשבה? שאלה לפרשנות? איך אתם מפרשים את השאלה הזו, ילדים? נמשיך, ילדים, להעמיק בעולם המשמעויות שעולה מתוך השיר. והפעם נתרכז ברגשות שבוקעים,
שעולים, שצפים מתוך השיר. בואו ננסה להבין או לשער ולפרש איך הרגיש איתן, הילד הקטן שמתואר בשיר. לצורך כך, נתמקד בבתים מסוימים לאורך השיר. איך הרגיש איתן בתחילת השיר? אז יכול להיות שהוא הרגיש ציפייה ותקווה, כשהוא קיווה שהילדים הגדולים ישתפו אותו במשחק שהם שיחקו, במשחק העיוור? איך הגענו למסקנה הזו שאולי הוא הרגיש איזושהי ציפייה או איזושהי תקווה? בואו נקרא את הבית שיכול לעורר את הרגשות הללו. נקרא. והוא לא עשה שום רעה לחבר, כלומר איתן, הוא הכוונה לאיתן. רק עמד בפינה לא הרחק. וכשהם שיחקו במשחק העיוור, הוא גם כן ביקש לשחק. ילדים, ייתכן שכאשר איתן פנה לילדים וביקש מהם לשחק יחד איתם, הוא בעצם התעוררה בו איזושהי הרגשה של ציפייה, של תקווה שהם ישתפו אותו במשחק. אנחנו רק משערים, אנחנו מפרשים, כי זוהי מטרת הטקסט, זוהי מטרת השיר גם, בין היתר, להזמין אותנו לתהליך של פרשנות. ייתכן שאיתן הרגיש עצב בשלב מסוים? בואו נבין איך הגענו למסקנה הזו, למה הוא הרגיש עצוב. נקרא את הבית שבאמצעותו הגענו למסקנה שייתכן שאיתן הרגיש רגש של עצבות. איתן הקטן עומד ושותק. עכשיו הוא עומד מן הצד. הילדים לא קראו לו יותר לשחק והשאירו אותו לבד. מתוך התיאור הזה, ילדים יקרים, אנחנו יכולים אולי לנסות להבין מה הרגיש איתן כאשר השאירו אותו הילדים לבד ולא הותירו לו לשחק יחד איתם. יכול להיות שאיתן הרגיש הרגשה של עצבות, ומכאן עולה ובוקע איזשהו רגש של עצב, של עצבות, מתוך הבית הזה שקראנו. נשאל את עצמנו עכשיו, איך הרגיש איתן בסיום השיר? נקרא בית שהוא כבר ממוקם, משובץ בסיום השיר, וננסה להבין מהו הרגש שעולה ובוקע מתוך אותו הבית. אני אומרת שעולה ובוקע מתוך אותו הבית רגש של ציפייה ותקווה. האם זה מה שגם אתם חושבים? זה נתון לפרשנות. נקרא את הבית הזה וננסה להבין איך הגעתי למסקנה שעולה מתוך הבית הזה שוב רגש של ציפייה ותקווה מצד איתן. וכך כתוב, מחר הוא יקום וילך אל הגן. זה הגן הנמצא מול ביתו. שם הוא ימצא לו חבר נאמן שאפשר לשחק איתו. אני חשבתי, ילדים, שמתוך הבית הזה עולה ובוקע, צף, איזשהו רגש של ציפייה, של תקווה. יכול להיות שאיתן קיווה שכאשר הוא ילך מחר אל הגן, הוא ימצא לו חבר נאמן לשחק איתו. אז הנה לנו הניסיון להבין את הרגשות שהרגיש איתן במהלך השיר. כדי להבין את הרגשות הללו, עלינו לשוב לבתים שמתוארים בשיר, לצלול אל תוך המילים, לצלול אל תוך עולם התיאורים, ולנסות להבין איזה רגש עולה ובוקע מתוך התיאורים השונים. ילדים, ננסה עכשיו לנסות להבין, לשער, איך הרגישו הילדים הגדולים כלפי איתן. גם לזה יש מקום בשיר. בואו ננסה לתרגל את היכולת שלנו לפרש את הרגשות של הילדים הגדולים כלפי איתן, כפי שהם עולים בשיר שאותו קראנו. אז נתמקד בתחילת השיר. נתמקד בבית הזה. הבית שכרגע המילה כעס מסומנת לידו. בואו נקרא יחד את הבית. הם אמרו לו רמאי וקראו לו שקרן וציוו שמיד יסתלק. אך איתן באמת הוא רק ילד קטן שרצה מאוד לשחק. אני טוענת, כך אני מפרשת את הבית, ואולי גם אתם ילדים יקרים, שמתוך הבית הזה אפשר להבין שהילדים הגדולים הרגישו רגש של כעס כלפי איתן.
ייתכן, גם אם הם הבינו אותו לא נכון, שהם כעסו על איתן, שהוא לא מקפיד על שמירת הכללים, ולכן הם הרגישו כלפיו רגש של כעס. זהו הרגש שהתעורר בי כאשר קראתי את הבית הזה. כך חשבתי שייתכן שהילדים הגדולים הרגישו. איך הרגישו הילדים הגדולים כלפי איתן בסיום השיר? ילדים, ודאי שמתם גם אתם לב לכך שהילדים הגדולים חוו תהליך של שינוי. לקראת סיום השיר, אנחנו מבינים שהילדים הגדולים התחרטו על האופן, על הדרך שבה הם התנהגו כלפי איתן. הם התחרטו, כלומר הם הרגישו רגש של חרטה. נקרא יחד את הבית שמלמד אותנו שהילדים הגדולים אכן הרגישו רגש של חרטה על מה שהם עשו ועל הדרך שבה הם התנהגו כלפי איתן. וכך כתוב בבית, הילדים הגדולים היכו את איתן, אבל הם מתחרטים כעת, כי איתן הוא קטן והולך לגן, והם כבר באלף או בית. מכאן אנחנו יכולים להבין, ילדים יקרים, שהילדים הגדולים הרגישו חרטה. כתוב לנו באופן מפורש וגלוי, הם מתחרטים. כנראה שהם התחרטו, הם חוו תהליך של שינוי, הם הבינו שהם טעו, וכנראה הם התחרטו, וזהו הרגש שאותו הם הרגישו כלפי איתן בסיום השיר. אילו רגשות ילדים עורר בכם השיר? ראינו אילו רגשות יכלו הילדים שמתוארים בשיר להרגיש. כעת אני מפנה עליכם שאלה למחשבה. כאשר קראתם את השיר, ודאי התעוררו גם בכם רגשות שונים. אילו רגשות התעוררו בכם? ומדוע? חישבו על כך איזושהי שאלה למחשבה. משום שאמרנו שאחת מן המטרות המרכזיות של שיר, של סיפור, של הספרות בכלל, לעורר בנו הקוראים איזה שהם רגשות. אז ודאי התעוררו גם בכם ילדים רגשות כלשהם. מי מכם חווה איזשהו מקרה שהוא דומה, זהה למה שמתואר בשיר איתן, שאותו כתבה דליה רביקוביץ'. ייתכן שגם אתם נתקלתם במקרה זהה, בבית הספר או בסביבה שבה אתם מתגוררים. ייתכן שאתם עצמכם חוויתם מקרה זהה. הספרות ילדים, חלק מן התפקיד שלה הוא לעורר בנו רגשות וגם לגרום לנו להזדהות, להבין את הדמויות שמתוארות ביצירות השונות שאותן אנחנו קוראים. נמשיך, ילדים יקרים. אני רוצה כעת להתעכב על המילה אילו. תלמידים יקרים, אילו, ודאי אתם מכירים את המילה הזו. אילו פירושה אם. המילה אילו מעוררת את עולם הדמיון שלנו. היא פותחת עבורנו צוהר כדי לחשוב מה היה קורה אילו. כלומר, מה היה קורה אם? מה היינו עושים אם? אילו היינו במצב מסוים. למשל, חישבו לעצמכם, אילו היה לכם כוח על, אז מה הייתם עושים? או חישבו על השאלה הבאה, איזה כיף לחשוב על שאלה מן הסוג הזה. אילו הייתם פוגשים דג זהב שמקשים משאלות, אז מה היה קורה? מה הייתם מבקשים? מה הייתם אומרים לו? יופי של שאלות. המילה אילו, ילדים, מעוררת בנו את עולם הדמיון. היא גורמת לנו לדמיין ולהגיע לאיזשהן הבנות מיוחדות. אני רוצה, ילדים יקרים, ללכת בעקבות המילה אילו ולהציע לכם לשחק במשחק של כאילו. אתם מכירים את משחק הכאילו? בואו נשחק אותו. דמיינו, ילדים יקרים, שאתם מורים בבית הספר בו איתן הקטן לומד. אילו הייתם מורים בבית הספר שבו לומד איתן הקטן. חזרתם מן ההפסקה ושמעתם מה קרה. מה הייתם עושים כמורים? כאשר, ילדים יקרים, אתם חושבים על השאלה הזו, התייחסו בבקשה לנקודת המבט של איתן הקטן, וגם נסו לתאר את נקודת המבט של הילדים הגדולים שמתארים את הסיפור למורה שלהם או למורה שלהם. אז מה אתם הייתם עושים?
איך אתם הייתם פותרים, איך הייתם מציעים לפתור את המקרה הזה שמתואר בשיר שאותו קראנו? אז לפניכם מספר דקות כדי לחשוב על השאלה שלכם, מה אתם הייתם עושים, אילו אתם הייתם המורים ששומעים על המקרה של איתן. אני מבקשת מכם לחשוב על המקרה, תוכלו להתייעץ גם עם סביבת המשפחה שלכם, הקרובה עליכם, עם בני משפחה, ונחזור לכאן עוד מעט, עוד מעט בעוד מספר דקות, כדי להציע אולי פתרון אפשרי משלנו. Thank you.
שלום לכם תלמידים יקרים, אתם בטח מתמודדים עם המשימה הזו בצורה מוצלחת, אז יש לנו עוד 30 שניות, ועכשיו אפילו פחות, לסיום המשימה. ודאי חשבתם מה אתם הייתם עושים אילו אתם הייתם מורים ששומעים על המקרה שקשור לאיתן ולילדים הגדולים לאחר ההפסקה. מה הייתם עושים? איזה פתרון הייתם מציעים? איך הייתם מבררים את המקרה הזה? אז המשימה הזו הזמינה אותנו בעצם לחוות את השאלה הזו. ילדים יקרים, כל טקסט ספרותי מציע לנו נקודת מבט שאנחנו יכולים להתבונן במילים ובתיאורים השונים דרך אותה נקודת המבט. בשיר שאותו קראנו, שהוא שיר סיפור, אנחנו יכולים להניח שמי שמספר לנו את השיר, זהו מספר או מספרת שלקחו איזשהו צד של איתן. הם סיפרו אותו מנקודת המבט אולי שהיא קרובה לצד של איתן. אבל ייתכן שהיינו שומעים את הסיפור או על המקרה הזה בצורה אחרת אילו הילדים הגדולים היו מתארים לנו את המקרה מנקודת מבטם. אין שום הצדקה להקאה, למכות כמובן, אבל ייתכן שהילדים הגדולים היו מספרים לנו בצורה אחרת את המקרה מכפי שסיפר את זה, מכפי שסיפר את המקרה איתן הקטן. אז לכל שיר, בכלל לכל טקסט, יש איזושהי נקודת מבט שדרכה אנחנו, שאותה אנחנו יכולים להציע בקריאת המילים. אני רוצה להגיע לסיכום השיעור ילדים יקרים ולהציע שאלה מסכמת בעקבות השיעור שלמדנו על איתן הקטן, וזוהי השאלה. אילו אתם הייתם עדים ליחס של הילדים הגדולים כלפי איתן, זו שוב שאלה שמכילה את המילה אילו, אילו אתם הייתם עדים ליחס של הילדים הגדולים כלפי איתן, מה הייתם עושים או אומרים? ודאי לכל אחד ואחת מכם יש איזושהי עמדה אישית, ודאי כל אחד מכם חושב מה הוא היה עושה אילו הוא היה נוכח באותו המקרה. אני רוצה להראות לכם תשובות של שני תלמידים מכיתות ד' שונות שהציעו את ההתייחסות שלהם לשאלה הזו. ונקרא, למשל, ירון מכיתה ד' האלופים כותב כך, אילו הייתי עד ליחס של הילדים הגדולים כלפי איתן, הייתי אומר לאיתן שחשוב שהוא יספר לילדים מה הוא מרגיש, כדי שהם יבינו מה לא בסדר בהתנהגותם, וכדי שהם ידעו שגם אם הם כועסים כי הם חשבו שהוא לא נהג לפי הכללים של המשחק, עדיין אסור להם להכות. כך כותב ירון מכיתה ד' האלופים. נקרא מה כתבה דינה מכיתה ד' המובילים, וכך היא כתבה והתייחסה לשאלה הזו של שאלת אילו. אילו הייתי עדה ליחס של הילדים הגדולים כלפי איתן, הייתי אומרת להם שההתנהגות שלהם גורמת לאיתן להתבייש ולכעוס, ובוודאי אף אחד מהם לא היה רוצה להרגיש כך. הייתי מציעה להם לבקש סליחה מאיתן ולהבין שהוא רק ילד קטן שלא בדיוק הבין את כוונתם. זוהי ההתייחסות של הילדים הללו על שאלת האילו. חישבו גם אתם. אנחנו מגיעים לסיכום השיעור. מה עשינו בשיעור הזה? מה למדנו? עם אילו תובנות יצאנו? אילו מסקנות גיבשנו? ובמה התנסינו? למדנו את השיר איתן, שאותו כתבה המשוררת דליה רביקוביץ'. זיהינו רגשות שעולים מתוך השיר. ביררנו אילו רגשות התעוררו בנו כאשר קראנו את השיר. למדנו שהמילה אילו מאפשרת לנו לדמיין. בעקבות כך דמיינו איך הרגיש איתן ומה הייתם אומרים לו אילו הייתם אתם פוגשים בו. ילדים יקרים, אנחנו מגיעים למשימה המסכמת של השיעור. אני אקרא את המשימה. אני מבקשת מכם, תוך כדי שאני מקריאה את המשימה, להעתיק את המשימה, ולאחר מכן תוכלו לבצע אותה בזמנכם החופשי, בצורה מעמיקה, בצורה שמאפשרת לכם יותר לחשוב עליה. וכך היא המשימה. המשימה בוודאי קשורה לשיר שאותו למדנו, השיר על איתן. הילדים הגדולים התחרטו על התנהגותם כלפי איתן. דמיינו מה כתב אחד הילדים הגדולים ביומנו האישי בעקבות המקרה שמתואר בשיר. העלו זאת על הכתב. ילדים יקרים, כל שיר הוא הזמנה לפרשנות. חישבו על השאלה הזו ונסו לפרש אותה מנקודת המבט שלכם. אני רוצה להיפרד מכם ולומר לכם שנהניתי מאוד ללמד את השיעור הזה. אני מאוד מאוד מקווה
שחוויתם חוויית לימוד משמעותית, שהבנתם איך שיר יכול לעורר בנו עולם של רגשות, שהבנו מה עלינו לעשות כדי לצלול בתוך שורות השיר ולנסות לגלות אילו רגשות עולים וצפים מתוך התיאורים השונים של שיר. כל שיר הוא הזמנה לקריאה מפרשת, לפרשנות. נסו ליישם את התובנות שחילצתם, שהבנו מתוך השיעור, גם בטקסטים אחרים שבהם אתם פוגשים. אני מאחלת לכולכם המשך הצלחה, ונתראה בשיעור הבא שלנו.